חדד גיא שלם, בן שולמית ויהודה, נולד ביום י' בכסלו תשל"ה בירושלים. בן שלישי לאחר שתי בנות, ואחריו נולדו עוד שתי בנות ובן. גיא גדל במושב אישי. בסוף חודש מרץ 1993 התגייס גיא לצה"ל, עבר מסלול טירונות והוכשר כלוחם חי"ר. בהמשך, עבר קורסים נוספים, ובהם קורס מ"כים וקורס קשרים גדודיים. הוא הוצב בפלוגה המסייעת של יחידת גולני בגדוד חי"ר ושירת בלבנון. גיא היה מועמד לקורס קצינים. ב-15 לאוקטובר 1995 יצא גיא עם כוח של חטיבת גולני כדי להעביר אספקה לכוח שריון שחנה במרחק 5 קילומטר. הכוח נע בדרך עפר, ממוצר וחן לגזרה המזרחית של רצועת הביטחון. הנגמש בו נסעו עלה מטען צד שהניחו אנשי חיזבאללה. גיא נפצע פצעים אנושים ונפטר מפצעיו בבית החולים רמב״ם בחיפה. גיא הובא למנוחות בחלקה הצבאית בבית העלמין בבית שמש, בן 21 היה בנופלו, הותיר אחריו הורים, 4 אחיות ואח. יורם צדוק, בן העמי ועזריאל זיכרונם לברכה, נולד בכ"א כסלו תשי"ג בירושלים. היה חבר בתנועת בני עקיבא. במלחמת ששת הימים התנדב בבית החולים שערי צדק. יורם גויס לצה"ל בפברואר 1971. הוצב בחיל השריון ומונה לתותחן טנק. בתום שירותו הסדיר סבל מכאבים ברגליו והוא עבר לתפקיד קל יותר. כשפרצה מלחמת יום הכיפורים, ירד לסיני להצטרף לכוח לוחם. הוא שכנע את המג"ד שיצרפו לטנק להילחם בכוחות המצרים. בי"ב בתשרי תשל"ד, במהלך קרב תחת אש תופת בגבעת חמותל, נפגע הטנק והוא נהרג. זמן רב היה יורם בחזקת נהדר. בפברואר 1974 נמצאה גופתו והוא הובא למנוחת עולמים בבית העלמין הצבאי בהר הרצל בירושלים. שר אחריו אם, אח ושתי אחיות. לאחר נופלו הוענקה לו דרגת סמל. רצון גמליאל ג'מאל, נולד בשנת תש"ד 1944 במושב אישי. ביום כ"ד באלול תשי"ד 22.9.1954 יצא רצון לחצר ביתו, שם חבריו הילדים מצאו חפץ נטוש ושיחקו בו. לפתע התפוצץ החפץ שהיה פגז נטוש ורצון נפצע קשה מן הפיצוץ. הוא הובא לבית החולים אך שם נפטר מפצעיו. רצון היה רק בן 10 שנים במותו. הוא הותר אחריו הורים, 2 אחים ואחות. הובא למנוחות בבית העלמין במושב אישי.